אתם ראיתם את המשחק של ליברפול נגד מנצ'סטר סיטי? תענו לי. אין לי מה להגיד, אני... מה תהיה התוצאה היום? מה? צ'אל, צ'אל אותי שאלות מנחות, אני אענה לך. משהו... תראה, אני בגדול חושב שמכבי תל אביב יכולה להוציא משהו במשחק הזה. צ'לסי אומנם חייבים את הנקודות, אבל אם לא עכשיו, אז מתי? משחק בית אחרון. נכון? לא, כן, משחק בית אחרון. משחק הבא זה דינמו קייב בחוץ, ואם לא עכשיו, אז באמת, כאילו, אין להם מתי. אני אגיד, בליגת חלומות הוצאתי את ההגנה של... הוצאתי את הספיליקווטה מההגנה, כי אני חושב שמכבי תל אביב יכבשו. אני מקווה שהם יפסידו, אני לא שקר, אבל נראה לי שהם